בשנים האחרונות נדמה שהפכו עובדי הנמלים לאויב הציבור מספר אחת. נכון שאנחנו מרוויחים טוב, אבל זה, קודם כל שתדעו, זה כתוצאה מתפוקה שאנחנו מייצרים. עובד שלא מייצר תפוקה לא יכול להגיע לשכר. אבל הממשלה כבר מצאה פתרון. לא עכשיו, אלא כבר בשנת 2005. כשראש הממשלה, בנימין נתניהו, היה אז רק שר אוצר והכריז על הרפורמה בנמלים. בתחילה, הופרדה רשות הנמלים ל3 חברות נפרדות, נמל חיפה, אשדוד ואילת, כאשר בשלב השני היו אמורים להתחיל להפריט את החברות הללו כבר ב-2010. למרות שביבי היה אז כבר ראש הממשלה, אותם צעדים מהפכניים בוששו לבוא. אני מתנגד להפרטות. תמיד לנגדנו עומדים בזק ועוד חברות שהופרטו. מה קרה בחברות האלה? חברות כאלה הופרטו, הבעלים שרכשו אותם נהיו מיליונרים, על חשבון העובד הפשוט. אנחנו מדברים פה על כמעט כל עסק בישראל שבעצם מושפע מהנושא הזה. אני זוכר שאפילו פעם הייתה אחת החברות המזון המהיר שבגלל שביתה בנמלים לא הצליחה לקבל קטשופ. אבל הנה עוד נתון מעניין. כבר בשנת 2005 חתמו ועדי העובדים של הנמלים על הסכמה להפרטה. ההסכמה לוותה במענקים כספיים, והייתה אמורה להבטיח את זכויות העובדים הוותיקים כמו החדשים. מי שחתם אותה יושב ראש ועד הקודם, זה שחתם אנחנו הדחנו אותו. מטרותיה של כל הפרטה היא קידום תחרות בתחום שהיה עד עתה מונופול של המדינה, וכך גם להביא לירידת מחירים ושיפור השירותים הניתנים לאזרח. ודרך אגב, יש בינינו סיכום, בינינו ונמל אשדוד. אנחנו מתחרים, קראתי, בלי חשבון. בזכות ההפרדה לחברות נמל נוספות, נוצרה תחרות מסוימת בשוליים בין הנמלים, זאת אומרת בין נמל חיפה ונמל אשדוד. זה לא שיש תחרות שאני באמת יכול לשנה את זה, כי העלות הזאת של השינוע בין נמל חיפה לנמל אשדוד היא גבוהה יחסית להובלה כולה. אם אנחנו נעשה את רק ההפרטה בלי ליצור איזושהי תחרות בתוך האזור הספציפי, זאת אומרת בתוך חיפה או בתוך אשדוד, למעשה אנחנו מחליפים מונופול ממשלתי ומונופול פרטי, ואני לא בטוח שיהיה בזה הרבה תועלת לתעשייה או למשק בכלל. אנחנו מייצרים כסף. המשכורת שלי משולמת מרווחים, לא מלקיחה ממדינת ישראל. אני לא לוקח ממדינת ישראל כלום. מה מדינת ישראל עושה? מפריטה את המשאבים החיוניים שלה? אם כן, לא רק שההליך תקוע במסדרונות הממשלה, גם הציבור ובתעשייה התערער הביטחון בכלי הנפלא הזה שנקרא הפרטה. ממשלה חדשה שתגיע, באמת תגיד, אני רוצה לטפל בנושא הזה מהשורש, אז צריך להיכנס למשא ומתן רצוף ועקבי על הנושאים האלה, ואז אולי אפשר להגיע לפתרונות מסוימים. אם רוצים כבר לקיים את ההפרטה, אז יש לזה תנאי אחד, התנאי זה שאנחנו נהיה בעלי המניות. מדינת ישראל תיתן לי את התנאים שאני רוצה להפרטה, אז באמת, מדינת ישראל פשטה את הרגל. לדילמות הללו, מדינת ישראל לא מסרה תגובה. כנראה שהכי טוב להמשיך ולטמון את הראש בחול.